לקראת הסוף. אוקיי, חבר'ה, הגענו לסוף הערב. טוב, יש לנו... דברי. אני אתן לך לנשום. זה שיר שכולכם צריכים להשתתף בו. אני בתפקיד המפעילה היום. פשוט לשיר איתנו. Chick, dor, chick, dor, chick. La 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 la, long, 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 long.
ג'ק הגיע באיחור ולא שמענו את קולו. חבר'ה, אתם פח, אבל בקטע טוב, בקטע טוב. על הג'ק! אני יודע מה הספונסרים, אוהבים נקניקיות. כן, הבגט של גילה. מהיום מקבלים טנביס של 97 שקלים. גילה בגט. גלעד, איפה גלעד? סליחה, יש פה חיות? אני יוצא מהקבוצה. גלעד, בוא לפה! יש פה מישהו מ-CA אולי? מישהו שעובד של CA? יכול להיות...